אז מה קורה חברים? כאן אורן, והיום אני בעוד סרטון של מיינקראפט, או סרטון בערוץ שלי, כי זה סרטון ראשון שלי. אז היום אני אשחק בשרת הזה שאני משחק בו פרקור, ונעשה כמה מפות פרקור. נסגור רגע את ה-Overwatch, נעשה טיפה פרקור וזה. אוקיי, אז אני שנייה אבדוק משהו. אוקיי, אז בוא נתחיל. נבחר במפה פוד. הקישור לשרת יהיה בתיאור הסרטון. כן, מזמן לא שיחקתי מיינקראפט, אז אולי אני לא אהיה כזה תותח בפרקור, למרות שאני בינתיים בסדר. היא סביר, אפשר להגיד. אוקיי, היה פה בלוקלג ואתם ראיתם את זה. רגע, לא הראיתי לכם את זה. כן, אני עכשיו בבשר, אני בפורקצ'ופ. פורקצ'ופ, וזה נראה כמו שיניים. לא יודע למה. שיני פורקצ'ופ. שיני החזיר. אני עושה טק טק, ואז טק טק, ואז טק וטק וטק. אוקיי, בלוקלג גדול. אוקיי, יאללה, אני מצליח את זה. וואי, כמעט. אוקיי, אני לא מבין מה קרה לי. זוז! אוקיי, זה על זמן הזה. טיפה יותר קשה לי. אני לא מבין איך מישהו הצליח לעשות את זה ב-634 שניות. זה כאילו גרוע רצח, אני הצלחתי ב-400 ומשהו שניות. טק טק. וואי. וואלה. יאט. אוקיי. סרטות. אני מצליח. איזה כיף, אני מצליח. אני בשלב הרביעי. אני מצליח להגיע לשלב החמישי. איזה בלוקלג ועצבן. והגעתי לשלב החמישי. 5 מתוך 8. ואני פשוט לא מצליח. פלוקו פליקי ופלוקו פלקי. עוד אחד. אוקיי, בלוקלג ועצבן, יכול להיות שהוא הציל אותי או שלא. אני לא אסכן את עצמי. עכשיו זה גולדן אפל, לא, זה לחם. ברד. אוקיי, למה עשיתי את זה? אני בברד. עכשיו בשלב השלישי מתוך 8. ובבלוק הרביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ושבת הגעתי לפיש. רגע אחד, לא משנה כרגע, אני לא אספור. וואי מייגאד,
יש לי מזל. אני לא משתמש בשיפט, פעם כל בלוק הייתי משתמש בשיפט. זה מוזר. וואי. עכשיו אני באבטיח. עוד מעט אני אהיה בקרות, ואז אני אהיה בקוקי, ואז אני אהיה בקייק, וסיימנו. זה אומר שנשאר לי עוד 3 דברים לסיים. אוקיי, התחלתי מההתחלה, איזה כיף לי. אוקיי, הפסדתי. אוקיי, אני אגיד אוקיי כל פעם שאני זה. אוקיי. שים גיטרות. שים גיטרות זה אומר שהצלחתי. אוקיי. שים גיטרות. אוקיי. שים גיטרות. אוקיי. רגע. כל האוקיי האחרונים זה השים גיטרות. שים גיטרות. אוקיי. שים גיטרות. אוקיי, שים גיטרות. זה היה חצי כי עמדתי ליפול והיה לי בלוקלג. אוקיי. אני ב-250 שניות.